שמי גלית, אני יועצת ארגונית ומרצה לניהול ומנהיגות בסלע. אני היום פה איתכם בשני כובעים, אחד בתור מרצה לניהול ומנהיגות, מלמדת כבר לא מעט שנים את תחום החשיבה החיובית ואת החוסן, ובכובע השני אני אימא לחייל בסיירת גולני שנלחם עכשיו על הביטחון של המדינה שלנו. ביומיים הראשונים של המלחמה נפלתי למיטה כמו כולם, לא יכולתי להרים את עצמי, החרדות, הדאגות הציפו אותי, לא הרגשתי את השרירים. לא יכולתי להביא את עצמי אפילו למצב שאני קמה ושותה כוס מים. הפחד השתלט עליי. אחרי 48 שעות, ואחרי ששמעתי עוד ראשונה מהבן שלי, החלטתי שאני חייבת להילחם פה בבית, ואני הולכת לקחת את הכלים שלימדתי כל השנים ולראות האם גם בעת מלחמה הם עוזרים. גיליתי שכן. גיליתי שיש לא מעט כלים שעזרו לי, ואני באה הכי לתת לכם אותם, שכל אחד יראה אם זה יעזור לו, ואם כן, תיקחו את זה ותפיצו הלאה. אז בדקות שיש לי איתכם, אני רוצה להגיד לכם שכל המטרה של הסרטון הזה היא בעצם לחזק את מערכת ההפעלה שלכם. היא לחזק את מרכזי המוח שבעצם עוזרים לנו לפתח את אותו חוסן שאנחנו צריכים כדי לשרוד. אנחנו כולנו נמצאים במלחמה. מלחמות הן מגיעות מכיוונים שונים, מסוגים שונים. המלחמה שאני מדברת עליה בסרטון הזה היא מלחמה על התודעה, היא מלחמה על השרידות, היא מלחמה על החוסן של הגוף. כי גם אם יש תקווה, אנחנו צריכים לדעת איך להפעיל את הגוף שלנו בצורה אחרת. אז בעצם הסרטון הזה נקרא לעבור ממינוס לפלוס. החרדות והדאגות שלנו והחדשות הקשות שאנחנו שומעים מהקרובים שלנו ומכל האירועים שקורים כרגע במדינה, מפעילים את המרכז השלילי של המוח. וכשאנחנו נמצאים במינוס, אני לא צריכה להגיד לכם, אתם מרגישים את הזעות היתר, חוסר שינה, חוסר תיאבון או תיאבון מוגבר, כאבים בכל הגוף. היכולת שלנו לשרוד היא לדעת להפעיל מרכזים אחרים בתוך המוח שלנו, ובעצם לדעת לעבור לפלוס. אין בעיה להיות במינוס, אנחנו שם כולנו. כל הסיפור זה התנועה. אם אני רואה שאני יותר מדי בתוך המינוס, בתוך החרדה ובתוך הפחדים שלי ואני לא מצליח לתפקד, אני זה יכול להיות אני ראש משפחה, אני זה יכול להיות עובד, אני זה יכול להיות חייל, אני זה יכול להיות כל אדם ששומע כרגע את הסרטון, איך אני מצליח לא לשקוע ולעבור חזרה לפלוס. אז מה שאנחנו הולכים לעשות זה לדבר על חמישה דברים מאוד פשוטים שכל אחד יכול לעשות. הדבר הראשון שאני רוצה לדבר עליו זה עשייה. הטיפ הראשון זה להיות בעשייה, אבל אני קצת אחדד מה הכוונה בעשייה. מה שבעצם מפיל אותנו לתוך המינוס, זה המחשבות שלנו שלוקחות אותנו לעתיד או לעבר. אני אסביר. את העבר זה כל מה שראינו בסרטונים הקשים מאוד שאנחנו בעצם מוצפים בהם, על כל הזוועות שחווינו. ברגע שאנחנו נופלים עליהם, אנחנו עוד פעם מפעילים את המינוס. העתיד זה חוסר הוודאות, מה יהיה? האם תתפתח מלחמה? האם אנחנו נשרוד? את שני הצירים האלה אנחנו בעצם לא יכולים לשלוט בהם. העבר הוא כבר קרה והעתיד עוד לפנינו. איפה המוח מתחיל לעבוד לטובתנו זה דווקא בציר הווה. מה שמכניס אותנו לציר הווה הוא עשייה. וכשאני מדברת על עשייה זה לא לקרוא ספר כי אתם לא תצליחו ולא לעשות דברים אחרים שמפעילים את הראש, אלא באמת עשייה אקטיבית, עשייה פיזית. אפילו עשייה עם הידיים. זה יכול להיות פעולות שאנחנו עושים בעבודה, אבל פעולות פשוטות, פעולות רוטיניות. זה יכול להיות עשייה של התנדבות, זה יכול להיות עשייה של לנקות הבית, זה יכול להיות עשייה של בישול, זה לא משנה. להיות באיזושהי פעילות שמחייבת את התשומת לב שלי כרגע בהווה. שאם אני כרגע מאבד את התשומת לב, אני לא מצליחה לעשות את אותה פעולה. זה כל העניין, זה המיקוד בהווה. אם יש ילדים קטנים, זה אפילו לפתוח משחק קופסה, ולשחק איתם ולהיות לגמרי בהווה. כל מה שיעביר אתכם לזמן הווה, יעביר אתכם לחשיבת הפלוס. אנחנו עוברים לטיפ השני. הטיפ השני מדבר על יצירה של שגרת חיים חדשה. אנחנו חייבים בתוך כל הכאוס וחוסר הוודאות והאירועים שמשתנים, לייצר לנו שגרה, איזשהו מבנה חדש של הבית. זה יכול להיות מתי אני קם בבוקר, מה אני אוכל בבוקר, זה יכול להיות בצהריים, אם אני עושה כמה פעולות בעבודה או פעולות אחרות, אבל איזשהו מבנה ששומר עליי, שאני יכול כרגע להחליט מה אני הולך לעשות, בעצם באיזשהו מקום, זה בעצם להכניס קצת ודאות
לתוך חוסר הוודאות, וכל אחד יכול להחליט מה היא תהיה בשבילו. המבנה שאני מדברת עליו הכי פשוט, הוא בעצם מבנה שיש שלוש פעולות חוזרות, אחת בבוקר, אחת בצהריים ואחת בערב. תבחרו לכם את הפעולות האלה, תקפידו על הזמנים עד כמה שאתם יכולים, ותהיו בתוך אותה שגרה חדשה. הטיפ השלישי, אני מדברת על נשימות. ברגע שאנחנו בלחץ, וברגע שהמרכז השלילי של ההישרדות שלנו עובד, אנחנו מפסיקים לנשום נכון. כשאנחנו לא נושמים נכון, ואני אסביר מה הכוונה, אנחנו לא מספיק מכניסים חמצן לתוך הריאות שלנו. ובעצם מה שאנחנו צריכים זה להכריח את עצמנו לנשום עד הסוף. ברגע שאנחנו לא מכניסים מספיק חמצן, מי שלא מכיר את התופעה, אז אני אסביר איך אתם מרגישים את זה, השרירים שלכם כואבים, הגוף שלכם כבד, אין מספיק חמצן במערכת הדם, והדבר הראשון שאתה מרגיש זה תפיסות של שרירים או כבדות של שרירים, ובעצם הגוף בעצם לא מגיב לכם נכון. הדבר הראשון שאנחנו יכולים לעשות ברגע שאנחנו מרגישים את התפיסות הזאת ואת הכבדות הזאת בתוך הגוף, פשוט לעצור, ואני הולכת לעשות את זה איתכם, ופשוט ללמוד לנשום. זה ייקח לכם 10 שניות. אז מה שאני הולכת לעשות כרגע, גם אם זה מעלה חיוך, וגם אם מישהו מסתכל עליו ואומר באמת, זה באמת מה שיעזור לי עכשיו, תנו לי צ'אנס. תנו לי צ'אנס להראות לכם, שאתם גם יכולים לעשות את זה. אז מה שאני הולכת לעשות כרגע זה להדריך אתכם, במדיטציה שאתם יכולים לעשות לבד, מדיטציה שעוזרת לכם לנשום נכון, כאשר אנחנו בעצם סופרים את הנשימות שלנו. אז אני אסביר איך זה עובד. באחד, אנחנו שואפים, אוויר עד סוף הריאות שלנו, באחד. שתיים, אנחנו מוציאים אבל לאט. מכניסים 3. מוציאים 4. מכניסים 5. שואפים 6. 7. 8 להוציא, 9, 10 להוציא, וכך אנחנו בעצם עושים סדרות של 10. הכי חשוב, אם תצליחו, זה לעשות את זה בעיניים עצומות, כדי שבאמת יהיו מרוכזים בתוך הפעולה. אתם מגיעים ל-10, עושים את זה שוב. אתם תרגישו מהר מאוד שהנשימה שלכם מחזירה מספיק חמצן, שתוכלו להתגבר גם על הפחד, גם על החרדה וגם על החדשות. אנחנו עוברים לטיפ הבא. הטיפ הבא מדבר על הקאת מחשבות שליליות על דף. כמו שדיברנו על המוח בהתחלה, אנחנו כרגע מנסים להפעיל את המוח שלנו בצורה אחרת, בצורה טובה יותר שישרת אותנו. להוציא אותו מהמינוס, זה גם להוציא אותו ממחשבות טורדניות. יש לנו מחשבות שמציפות אותנו, פחדים, תמונות שפתאום אנחנו רואים לנגד העיניים, של דברים איומים שיכולים לקרות לנו. כל דבר שכרגע, חרדות על אנשים שאנחנו רוצים לדעת מה שלומם, וכרגע עוד לא שמענו מהם. כל דבר שכזה, בעצם המוח שלנו ממחזר מחשבות, הוא ממחזר אותם כי הוא לא רוצה שנשכח, במיוחד אם המחשבות האלה קשורות ליקירים שלנו. ולכן, כדי שנוכל לתפקד את המחשבות האלה, אנחנו לוקחים דף, דף A4, פשוט דף כזה, ואנחנו רושמים את כל המחשבות התורדניות שיש לנו כרגע, פשוט מקיעים אותם על דף. אנחנו לא חושבים על השפה שלנו ולמה אנחנו אומרים, אנחנו יכולים גם לכתוב את הדברים הכי איומים, אנחנו פשוט כותבים בלי לחשוב על הניסוח, אבל הכי חשוב, אנחנו לא קוראים מחדש את מה שכתבנו. זה סוג של הקאה. אנחנו לוקחים את הדף, קוראים אותו לחתיכות וזורקים אותו לפח. עכשיו, אם מישהו יבין מה זאת אומרת, למה לקרוא הדף, אנחנו בעצם עובדים על המוח. המוח, ברגע שהדברים כתובים על דף, הוא מצליח לשחרר את אותם מחשבות. אם אני לא כותבת אותם על דף, הוא כל הזמן ממחזר לי כי הוא לא רוצה שאני אשכח. אז מה שאנחנו עושים, אנחנו מכניסים על דף, ברגע שהן כתובות הוא משחרר, כי הוא יודע שיש גיבוי לתוך הדבר הזה, ואז אנחנו מצליחים לחזור חזרה קצת לעצמנו, למיקוד שלנו, ובעצם
למחשבות אולי קצת יותר בפלוס, קצת יותר בתקווה. כשאנחנו מדברים על לעבור ממינוס לפלוס, אנחנו רוצים לעבור מהשלילי, אוקיי? זה לא להיות חיובי, אלא להיות בתקווה שמאפשרת לנו לשרוד את אותה מלחמה. ואני רוצה לסיים בטיפ החמישי, בתרגיל שאולי הוא יהיה הכי קשה בתקופה הזאת, אבל אני בטוחה שאתם יכולים לעשות את זה. אנחנו רואים חדשות, אנחנו רואים סרטונים, אנחנו רואים דברים קשים. אבל אני מתחננת, אני רוצה שגם תראו סיפורי גבורה. אני רוצה שתראו את אותם מתנדבים שתורמים. אני רוצה שתשמעו את אותם לוחמים, לוחמות, את אותם אזרחים, את אותם אזרחיות שמדברים על הדברים היפים שהם עשו. אני מבקשת מכל אחד מכם ששומע את הסרטון לכתוב 5 נקודות אור, 5 סיפורים, 5 דברים טובים שנתנו לכם תקווה, אבל לכתוב אותם על דף. האתגר הוא, מי שיצליח להגיע אפילו ל10, זה אני יודעת שזה נשמע מטורף, אבל 5, אני לא רוצה לוותר לכם. זה תרגיל שאנחנו עושים אותו כל יום. כל יום לפני שינה, או כל יום אחרי שעשיתי הקאה של מחשבות תורדניות. האתגר הוא שזה חייב להיות חדש. כל יום 5 דברים חדשים, כי כשאני מפעילה את האמירות החיוביות החדשות, אני מפעילה באופן ישיר את מרכז התקווה, את מרכז האופטימיות, ומגבירה את החוסן. כולי תקווה שמה שעזר לי יעזור לכם. תנסו. זה מה שאני מבקשת. בהצלחה לכולם.